שלום, חג שמח. אנחנו נכין מיד לביבות של ירקות שורש מדהימות, קלות להכנה, שיוגשו עם רוטף של יוגורט ורוקפור, משהו משהו. מה אנחנו עושים? משתמשים בירקות שורש. יש לנו כאן שורש סלרי, ויש לנו כאן בטטה, ויש לנו כאן קרישה, ויש לנו לפת. אנחנו שמים בתוך סיר את כל הירקות כשהם חתוכים לקוביות, את הסלרי, את הבטטה, את הלפת, ואת הקרישה, הכל קצוץ. די גס. את כל זה אנחנו מכסים בחלב. שוב, לשומרי כשרות אפשר להשתמש בהחלט גם במים. החלב פשוט מעניק לנו גם טעם מדהים וגם ירקה מעט יותר שמן. אנחנו מביאים את הכל לרתיחה בסיר מפוסה עד שזה ממש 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 רך. נעבור לטפל ברוטב שיוגש לצידן. זה רוטב מאוד פשוט שמבוסס על יוגורט, וכדאי להשקיע ביוגורט כבד, עשיר, סמיך. אני מאוד אוהב להשתמש ביוגורט צאן. גבינה כחולה מכל סוג שהוא, זה יכול להיות רוקפור, בן הבלו, או כל סוג של גבינת עובש עם הרבה ריח. מי שלא אוהב יכול להחליף את הגבינה הזו בגבינת פטה, או בכל סוג של גבינה רכה בעלת מרקם דומה. ננה טריה קצוצה, פלפל שחור גרוס ומלח. הגבינה עצמה, קל מאוד לעבוד איתה. פשוט לתת לה מין מעיכה כזו כדי שהיא תוכל להתערבב אחר כך עם היוגורט. ודווקא זה נחמד ברוטב שיש קצת גושים של גבינה. זה חלק מהמרקם של הרוטב. היוגורט שלנו, ננה טריה קצוצה, פלפל שחור גרוס, די בניבות, משהו כמו כפית, ומעט מלח. זה למעשה צזיקי משודרג. זה צזיקי צרפתי. אוקיי, את זה כדאי לשמור בקירור משהו גם, כמו חצי שעה לפחות. כמובן שאפשר להכין את זה לילה קודם ונשמור את זה מכוסה בקירור. את המתכון המלא גם לרוטב וגם ללביבות באתר חיים טוב.co.il. אוקיי, אני חושב שהירקות שלנו כבר יקרקחו. כן. אני אקח מסננת ואני פשוט אסנן את הירקות מהחלב. אנחנו עוברים למעבד מזון. תוך כדי מה שאני עושה, אני מוסיף פנימה קמח. זה קמח תופח. מכיל חומרים מתפיחים שעוזרים ללביבות שלנו מעט להתנפח. רוטב צ'ילי מתוק. וביצים שמיד נוסיף אותן אחת-אחת פנימה אל תוך התערובת. יופי. אנחנו יכולים להתחיל להוסיף את הביצים פנימה. אני מוסיף אותן גם כן אחת-אחת. הראשונה. כמובן לא לשכוח לטבל במלח, פלפל שחור, פלפל ייתן לנו איזשהו סוג של טעם שונה. אוקיי. יופי, התערובת שלנו מוכנה. תשימו לב כמה היא רכה, והיא אמורה להיות כזו. זה למעשה מה שייתן את הרכות ואת העסיסיות ללביבות שלנו. ונעבור לתגן. יש בתוכה שמן זית, אפשר גם חמאה אם אתם מאוד רזים. משהו כמו חצי כף בכל לביבה. אנחנו מורידים את התערובת אל תוך המחבת עם הכף השנייה. אם אתם רוצים להוסיף לתערובת גבינה זה בהחלט אפשרי. אפשר לפזר פנימה, להוסיף פנימה פירורים של גבינת פרמזן, אפשר להוסיף פנימה פתיתים של גבינת רוקפור ואז יתאים לנו גם לרוטב. או להשאיר אותן נקיות. תערובת מאוד מאוד רכה, אז תמתינו לפחות שתי דקות לפני שאתם הופכים אותן לצידן השני, כדי שלפחות הבסיס יתייצב. תראו איזה יופי, הלביבות קיבלו צבע.
את המתכון המלא גם לרוטב וגם ללביבות, באתר חיים טוב.co.il. חג שמח.